ט"ו בשבט הגיע, חג האילנות. מה קשור אלינו, אנחנו האנשים? אז מובא בתלמוד כי האדם עץ השדה, שאנחנו נמשלים לעץ. מה המשל? כל מי שיבוא ויראה ויבדוק ויראה את האילנות, הוא לא רואה שהם עכשיו פורחים ומלבבים, הוא לא רואה את הפירות שמתנצצים, הוא לא רואה אותם עדיין. למה הוא לא רואה אותם עדיין? כי עכשיו זה הנטיות, הגידולים ששותלים אותם בתוך האדמה, בכדי שיהיו פירות דגולים, יפים ומתוקים. האדם לפעמים נמצא במצבים שהוא לא רואה איך הפירות שהוא נטע, ההשקעה שהוא השקיע, איך היא נראית. אבל עם האמונה, התורה שיש לנו בתוך הלב, אנחנו יודעים שבסוף, בסוף, בסוף, כל נטייה שאנחנו נוטים יהיה ממנו עץ מלבב, מתוק ויפה. המוסר השכל שלנו, תחכו, תאמינו ותדעו שהכל יהיה על הצד הטוב ביותר. אנחנו רוצים לאחל לכם פה מציונה הקדוש של רבי מאיר בעל הנס, ט"ו בשבט שמח, ושנזכה לראות את התוצאות הטובות והמלבבות, אמן כן יהי רצון.